תודה רבה. אז בעצם אנחנו לא מדברים באמת לא על הבחנות ולא על מחלות חדשות, אנחנו מדברים יותר על דברים שאנחנו יודעים אולי לאפיין ולא ידענו איך לקרוא להם קודם. אז אנחנו נכיר כמה שמות חדשות, שדברים שהיו קיימים קודם, פשוט כנראה לא ידענו איך להתייחס אליהם. למה כן חשוב להכיר אותם? אנטיטיס חדשים יכולים למנוע מהחולים שלנו לעבור בירורים מיותרים, טיפולים מיותרים, עוזר לנו לתת להם את המידע שהם צריכים כדי להכיר את הפרוגנוזה יותר טובה, וגם מקל עלינו בתקשורת בינינו לקרוא לדברים בשם הנכון. אז אני אקריא לכם בעצם 4 שמות חדשים, כולנו לא אוהבים קיצורים, אבל אני אעשה סדר בסלט אותיות הזה. אז האנטיטי הראשון זכה בשם בלט, ופעם ראשונה שזה תואר, זה היה בעצם לפני 5 שנים, כאשר פורסם תיאור מקרה של מטופל עם טוקסופלזמוזיס, שראו שיש איזשהו חלל שהוא לא תת ולא אינטררטינלי, שיש פה נוזל, ושמסתכלים קרוב, בעצם מנסים להבין במה מדובר. מאז זה כונה כ-Bacillary Layer Detachment, מ-2019 כבר יש מעל 80 פרסומים, ואתם יכולים לראות שם את הרשימה הארוכה של הבחנות שיכולות להתייצג עם החלל הזה. כדי להבין במה מדובר, צריך רגע ללכת בחזרה לאנטומיה, ואנחנו יודעים שיש inner ו-outer segments ברמת הפוטורצפטורים, וה-inner segments שוב מתחלקים לשני חלקים. יש את החלק הפרוקסימלי המאיואיד, שהוא קרוב יותר ל-external limited membrane, הוא עשיר בריבוזומים, באנדופלסמטיק רטיקולום והגולג'י קומפלקס, ויש את החלק הדיסטלי, שהוא בעצם נראה כאליפסואיזון ב-OCT. אז אם מסתכלים על המקרה הזה, יש לנו כמובן את החלל של הסאפרטינל פלואיד, יש לנו את החלל של הפיגמנט אפיתליה דיטאצ'מנט שאנחנו מכירים טוב, יש פה את ה-external limiting membrane ופה את האליפסואיזון, ואם מסתכלים טוב, רואים שהחלל הזה בעצם הוא ספליט בתוך המאיואיזון. זה תואר הכי הרבה פעמים בהקשר של VKH, אבל גם במקרה היפה הזה של נאובסקולר AMD, אם מסתכלים בקרוב, רואים שזה בעצם ספליט בתוך המאיואיזון, וכמו שהראיתי, יש רשימה ארוכה של הבחנות שיכולות להתייצג עם זה. מבחינה פתופיזיולוגית, אנחנו יודעים שה-external limited membrane תמיד שמור מעל החלל הזה. בכל המחלות האלה יש איזשהו breakdown של תפקוד ה-RPE, בעצם בתפקוד של ה-outer blood retinal barrier. לרוב רואים איזשהו עיבוי קורואידלי, שיכול להיות או אינפלמטורי או משנית לקונג'סטשן או איסכמיה, וגם הזרימה בתוך הקוריוקפילריס מופרע. ואז קורה מצב שיש אטירנס חזק ברמת ה-inner segment וגם ברמת ה-outer segment של הפוטורצפטורים, והאזור שהוא הכי חלש בעצם ונפער הוא ברמת המאיואיזון. אז לסיכום, זה איזשהו ספליט שחולף עם הזמן ברגע שמטפלים בהבחנה במחלה עצמה. לא צריך להתייחס אליו כחלל שדורש התייחסות מיוחדת ברמה טיפולית. המצב הזה לא פרוטוגנומוני לאף מצב, הוא יכול לקרות בהרבה מצבים, אבל הכי שכיח לראות אותו ב-VKH. המצב השני שנדבר עליו זכה לשם IMAP, שזה Extensive Macular Atrophy ופסאודודרוזן. מדובר במצב של בעיקר נשים שמתייצגות בעשור החמישי לחיים, עם שינויים מקולריים, והקובלסטון דגנרציה הזאת בהיקף, מצב סימטרי. הם בשלב מוקדם כבר מתלוננות על ירידה בראיית לילה, ושעושים ERG באמת רואים שהתפקוד של הרוץ הוא נחות, ועם התקדמות האטרופיה, הם כמובן תלונות על סקוטומה מרכזית, כאשר השדה ההרכפי שמור. אז זה מקרה אופייני של IMAP, ומה שמאוד מדאיג במקרים האלה זה התקדמות המאוד מהירה. זו גברת בת 52, שבהתחלה היו לה סך הכל כמה דרוזן במקולה, והשינויים ההיקפיים האופייניים, אבל תוך 7 שנים אתם יכולים לראות שיש אזור עצום של אטרופיה מקולרית, דו-עינית כמובן, ומה שמאפיין את המצב הזה, בניגוד למצבים אחרים של GA, שיש שם טמפורלי איזשהו אזור שנשאר שמור לאורך זמן. עוד מקרה של אטרופיה מאוד נרחבת, זו הגברת ב-2015, בתוך 4 שנים אתם יכולים לראות את הגדילה העצומה הזאת, שוב האזור הטמפורלי שמור יותר, ומה שעוד מאפיין את המחלה, זה
הקוטר הוורטיקלי הוא תמיד גדול יותר מאשר הקוטר ההוריזונטלי. לא ברור לגמרי למה, אבל זה באמת מבדיל את זה ממצבים אחרים שאפשר להתקל ב-GA. אם אנחנו רוצים להבדיל את זה מ-Dry AMD, זה עוד יותר חשוב היום שנכנסים טיפולים ל-Dry AMD ואנחנו לא רוצים לתת אותם לחולים הלא נכונים. זה מתחיל בגיל מוקדם יותר, התופעה העיקרית בהתחלה באמת ירידה בראיית לילה. הם מתקדמים יותר מהר, הפוביה לא נשמרת, כבר בשלבים מוקדמים יחסית. אין להם באמת פסאודו-דרוזן, אין להם רטיקולו-דרוזן אמיתיים, אלא יותר איזה פסאודו-דרוזן-like appearance. וגם השינויים ההיקפיים האלה שאנחנו בעצם לא רואים ב-AMD, ואין להם סיפור משפחתי, מבחינה פתופיזיולוגית לא לגמרי ברור מה גורם לזה. רואים את זה יותר באנשים שגרים באזורים מסוימים באירופה, וחושבים שיש כאן איזשהו קשר סביבתי. המצב השלישי והרביעי יכולים להתבלבל קצת קלינית, ולכן שמתי אותם בסדר הזה. המצב נקרא SMATCH, סטלט מולטיפורם המלנוטיק קוריודופתי, שם ארוך למצב שמתאר קוריודופתיה יונילטרלית, שמופיעה בעיקר בילדים או חולים צעירים, אחד עיני כמו שמעתי, ויש לה איזה מופע כמו דנדריפורמית כזאת בקוטף האחורי, שינויים היפופיגמנטריים, ואם אנחנו מסתכלים על המהלך, זה ילד שאובחן בגיל 13, אתם יכולים לראות את האזור הלא סדיר הזה והמעובה ברמת הקוריות הפנימית, עם קצת נוזלת רשתי, ולמשך 14 שנים אין באמת שינוי משמעותי, הראייה קצת ירדה בגלל הפוטורצפטורים שבכל זאת סובלים מעל הקוריות הפגוע הזה, אבל הנגע עצמו לא מתקדם. תוארו מאז כבר כמה עשרות מקרים, אפשר לראות את המראה המאוד אופייני הזה באינפררד, כמו אצבעות כאלה, שמסודרות בצורה רדיאלית, וגם ב-on-fast OCT וב-ICGA רואים את זה מאוד מאוד יפה. וכשמסתכלים על הנגע עצמו ב-OCT, אז הוא היפר-רפלקטיבי, הוא פיברוטי, הוא נמצא תמיד בקוריות הפנימית. המצב האחרון זכה על השם בליפ, וכשמסתכלים עליו קלינית, הוא קצת מזכיר את המצב הקדם. שוב, יש כל מיני wall-like structures בהירים, אבל הם אינפרה-רטינליים, ובהרבה מקרים הם מופיעים גם עם צ'ארפי בקוטף האחורי, שנראה כמו ברטרקס, כמו שאתם רואים כאן. זה יכול להיות יוני או ביילטרל, וההבדל הגדול זה שמסתכלים עליו ב-OCT, הנגע עצמו נמצא ברמת האין-הנוקלאליה ולא בקורואיד, כמו שראינו קודם. ה-on-fast שוב מדגים את זה מאוד יפה, ושעושים OCT אנגיו על אותם אזורים, רואים שהם לא וסקולריים. ולכן התיאוריה בעצם זה שמדובר באיזושהי פרוליפרציה של האין-הנוקלאליה, מצב בניגני, הדברים האלה לא משתנים לאורך זמן, הם כמו שהראיתי לרוב בקוטף האחורי, מאוד אופיינים במראה שלהם ב-OCT, ויכולים להיות באסוציאציה עם נגעים של צ'ארפי. בעצם כל המצבים שהראיתי כרגע הם בניגנים, הם לא דורשים איזשהו בירור נוסף, חוץ ממעקב, ולא צפויים להתקדם או להשתנות. ותודה רבה להקשבה.